21 תחפושות. שלא יוצא לי כבר להשתמש עם רובם, כי אין לי זמן, ואני מאוד עסוק, ואני עובד קשה, ולא יוצא לי, אבל מה שאני מצליח. פעם אתה רואה את הבובות, הייתי אוהב לשחק איתם, היה לי צעצועים בהם, והייתי יותר מחובר אליהם. זה זיכרון מהילדות, אם אני כבר מתחפש, היה יותר זמן למחשב. היום כבר המחשב והטלוויזיה כבר לא קיימים, כי כבר הכל כבר ישן, ושזה יש טלפון להסתכל. אתה מבין? והילדות, אני יכול לספר לך, אבל הילדות לא תחזור, הילדות כבר מתה. היא רק בזיכרונות. חלום יש, להכיר מישהי, להתחתן, ולהמשיך לחיות את החיים, מה שאני אוהב לעשות. נחמדים, רובם מהירים, רובם לא שואלים, רובם חושבים שזה ככה וככה, אבל אני מקבל את זה. זה כל בן אדם ישאל את עצמו במה הוא צריך להשתנות, במה הוא פחות טוב, במה הוא חושב שהוא לא בסדר. אתה מבין? שאלה טובה, אבל את העולם אתה לא תשנה בסוף. הרבה דברים צריכים להשתנות בחיים, השאלה היא מה, אתה יודע, בן אדם צריך לשנות את עצמו, בן אדם צריך להתנהג אחרת. יש דברים שצריכים להשתנות, אבל השאלה היא מה. נהנים, חוזרים הביתה, הולכים לישון, מחר יום חדש, אוכלים טוב, ומתחפשים שרוצים, מה אני אגיד לך? אם אתה רוצה שאני אגיד לך, שיהיה רק טוב, ויהיה סבבה בעולם, ויהיה יחס טוב, איך אני אגיד לך, יחס רגוע, ושהכל יהיה טוב. נמשיך להיות אנשים טובים, מי שטוב, תאמין לי. ככה בשביל הכיף שלי.